כן. הנה, מחבלת פה עכשיו עושה רברס. עכשיו? יש ערבי יורד לכיוון החיילים, אומרים, מזורכים לי. הנה, נוסעת. שומע אחי? יש לי רוח על ערבי שמשלם לכיוון החיילים, אומרים, קטע המ"פ. ירד בציר 60, נלך לבדום עם חולצת חלד. בסדר גמור, הם חזקים עם זה. כן. סבבה. הנה, אתה רואה לי את המטריטה? הוא יצא, כן. מהרכב האמצעי, סתכל עכשיו הוא יצא. מי זה מי ירון? זה, מחוצה עבודה. כן, כן, הוא יצא מהרכב האמצעי פה.